שלום, שמי דוקטור יאיר מורד, מומחה לרפואת עיניים לילדים ופזילה, ומנהל היחידה לרפואת עיניים לילדים ופזילה באסף הרופא. אני מודה שכשלראשונה שמעתי על טיפול נוירוויז'ן, הרגשתי כמו הרבה רופאים אחרים, מעט סקפטיות. זה נראה לי too good to be true. לא יכול להיות שאתה עושה תרגיל לעיניים, מאמן את הראייה, ופתאום הראייה משתפרת, והכל, ואדם שלא ראה טוב שנים ארוכות, בגיל מבוגר, כשאנחנו יודעים שלמעשה הרפואה המודרנית אומרת שבגיל מבוגר אין מה לעשות, פתאום משפרת לו הראייה. אבל מכיוון שגם הכרתי את המפתח של התוכנה, וראיתי את המחקרים שמתפרסמו סך הכל בעיתונים מדעיים מאוד מאוד רציניים, החלטתי לנסות. ואני חייב לומר שאני שמח שהחלטתי. אנחנו עובדים עם תוכנת נוירוויז'ן כבר כשנתיים. טיפלנו בעשרות מטופלים, ואני חייב לומר שראשית כולם השתפרו. לא היה מטופל אחד שלא הרגיש שיפור בראייה. יש שיפור גדול יותר, שיפור קטן יותר, בכולם היה שיפור. זה דבר ראשון. דבר שני, יש לנו כבר נכון להיום 4 אנשים שלא קיבלו רישיון נהיגה לפני הטיפול, ובעקבות הטיפול קיבלו רישיון נהיגה. זה דבר עצום. אנשים פשוט מאושרים. אנשים שנכשלו בבדיקות לרישיון נהיגה, עשו את הטיפול וקיבלו רישיון. החיים שלהם השתנו. מעבר לכך, אנשים שסובלים מקוצר ראייה נמוך או מקושי בקריאה, עושים את התרגול, מצליחים להוריד את המשקפיים. שביעות הרצון היא גדולה. לפי ההנחיות של נוירוויז'ן, אנחנו מחויבים להחזיר את הכסף למטופלים שלא השתפרו. אני חייב לומר לכם שעד היום לא הצטרכנו, כי לא היה מטופל שבא אלינו בטענות וטען שהוא לא השתפר בעקבות הטיפול. הטיפול הזה כנראה עובד. אני יודע שיש הרבה סקפטיות אצל קהל הרופאים. רופאים זה עם די שמרן, ויש לו איזה שהם קיבעונות שקשה לו לצאת מהם. ונכון גם שיש הרבה שרלטנים בשוק שמציעים כל מיני תוכנות או תרגילי עיניים, כבר שנים ארוכות, שיטת בייטס וכל מיני כאלה, שלמדנו להבין שזה כנראה, למדנו לתייג כל אחד מהתוכנות האלה, השיטות האלה כרמאות. במקרה הזה מדובר בשיטה מדעית שהוכחה ופורסמה בעיתונים מאוד מובילים בעולם, ושפשוט עובדת. ואני שמח שאני הצטרפתי למטפלים בשיטת נוירוויז'ן, ואני מאוד מרוצה.